וזה עיקר הנקודה של המחלוקת שמתעוררת בין בני זוג, איש ואשתו. אם כל אחד בבית, איש ואישה, חיים בהרגשה שהוא רק נותן ומשפיע, והוא לא מקבל זכויות האיש, זכויות האישה, חיים בטעות. יש להם טעות שורשית. דרך אגב, בבית כזה, מאוד מאוד קשה שהילדים יצליחו בחיים. מאוד קשה. גם אם יצליחו, יצטרכו לעבור 7 מדורי גיהנום בשביל להצליח. וכל הצלחה שיבואו להם בחיים, הם יצטרכו לעבוד עליה קשה 7 שנים. אבל יש זוג שחי אחד בשביל השני. אמר פעם החזון איש, איזה אברך אחד, שאלו בעיות של שלום בית. אז אמר לו, אתה תחליט ותגיד לעצמך שאפילו כוס מים לא מגיע לך. ואם מגיע לך כוס מים, זה בזכותה. אחר כך תפס את האישה, אמר לה, את תחליטי שאפילו כוס מים לא מגיע לך. ואם מגיע לך כוס מים, זה בזכותו. מאותו הפסיקו לריב. אם אדם מתחתן עם הכובע שלו שופט, חבש מתחתן. עניין החתונה זה לאחד בין הקצוות. לכן, זוג כזה שרוצה לקנות שלום ושלווה, חייב לשנות תפיסה. שכל המגמה פתאום זה להשפיע אחד על השני. ולא עולם להשפיע יותר מה שמקבלים. לתת, לא בשביל לקבל, בשביל לתת. ולא לספור כמה נתת, לספור כמה דברים טובים קיבלת. קמת בבוקר, ראית בגדים בארון, זה לא מובן מאליו, זה לא רובוט עשה את זה. וגם לא בארון, אבל זה מכובס, זה לא מובן מאליו. גם זה לא מכובס, אבל יש אוכל לפעמים מוכן, ויש זה, ויש, ויש, וגם אם אין כלום, אמרו דיינו שמגדלות בנינו מצילות מן החטא. מה גם חזקה עליהם שמן פה עד יוסף, אמיצות. תפיסה שונה. וזה דבר שהפך אותם להיות אנשי אלוקים.